טוב, בסייעתא דשמיא, אנחנו, בעזרת השם יתברך, נקרא מאמר יפה על רבי יצחק ורבי יהודה, שרבי יצחק ראה שהצלם שלו נעלם, ומהו כוחו של רבי שמעון בר יוחאי, ומהו כוחו של צדיק, שהצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אוקיי, יאללה, נתחיל מאמר פרשת ויחי דף ר"ז עם פירוש מתוק מדבש של רבי דניאל פריץ, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו ועל כל עמו ישראל, אמן. אמר רבי יוסי, כד ההוא ברנש יתקריבו יומוי, כשמתקרבים ימיו של האדם למות, תלתין יומין מכריזי עלוי בעלמא, 30 יום לפני מותו מכריזים עליו בעולם שהגיע זמנו למות. ואפילו ציפורי שמיא מכריזין עלוי, אפילו הציפורים, העופות, תחת השמיים מכריזות עליו. ואי זכאו, ואם זכאו. תלתין יומין מכריזין עלוי, בין צדיקיה בגין צד עדן, ואם הוא צדיק, אז 30 יום לפני מותו מכריזים עליו בגן עדן, בין הצדיקים שיכינו עצמם לקבל פניו. כאן למדנו, כל עינון תלתין יומין נשמתן אבקת מיניהם בכל לילה, למדנו שכל אותם 30 ימים נשמתו יוצאת ממנו בכל לילה. והוא ברנש לה ידע ולא השכח, ועל זה האדם. זה האדם אינו יודע, כי זה ולא משכיח במעשיו. ולה שליט בנשמתה כל עינון תלתין יומין, כמה דאבה ותגמיתה, ואינו שולט עוד בנשמתו כל אותם 30 ימים, כמו שהיה שולט בתחילה דכתיב. אין אדם שליט ברוח, לא את הרוח, זאת אומרת, ואין שלטון ביום המוות. ידוע שאין שלטון ביום המוות, ככה כותב שלמה המלך עליו. וכן כבר 30 יום לפני המיטה, אין אדם שולט ברוחו כמקודם. אמר רבי יהודה מכת שראנינו תלתין יומין, מעת שמתחילים אותם 30 ימים, דולמה דברנש יתחשך ודיוקנה דיתחסה בערה יתמנעת. צלמו של האדם נחשך, בצורת צלמו הנראית בארץ, נמנעת מלהראות. הוא מביא על זה מעשה הבא. הנה זה מעשה, בעזרת השם עכשיו נמצא מעשה מאוד יפה, מאוד מרגש. על רבי יצחק, שראה שנעלם לו הצלם, דיבר עם רבי יהודה. תראו מה קרה בסוף הסיפור, זה סיפור שייתן לכם הרבה יראת שמיים. בעזרת השם, נתחיל את המאמר. הוא מביא על זה מעשה הבא ואמר רבי יצחק הווייתיו יום אחד, אפיתך לרבי יהודה והווה עציב רבי יצחק. היה יושב יום אחד אצל הפתח של רבי יהודה והיה עצוב. להפיק רבי יהודה להשכחן את הרעיו שהווייתי ועציב. מה עשה? יצא רבי יהודה ומצא את רבי יצחק יושב אצלו אצל פתחו והיה עצוב. אמר להם יומדין משאר יומים, שאל ממנו רבי יהודה, מה נפתנה יום זה משאר ימים שאתה עצוב? אמר לרבי יצחק, אמר לרבי יצחק לרבי יהודה, עננו רבי יצחק לרבי יהודה, עשינא לגבה למיבה ימינה תלת מילין, באתי אליך. רבי יצחק מבקש מרבי יהודה, אמר לו ככה, באתי אליך לבקש ממך 3 דברים. 1. תקדם מילי דאורייתא ותזכר, ותזכר מעינון מילין דאנה אמינה בקשה אחת. אומר לו, אני מבקש ממך בקשה אחת, שכשתדרוש בדברי תורה בעולם הזה, ותזכיר איזה פסוק או דרוש שאני עניתי בו חלקי, ותמל על משמי בגין להזכרה שמי, שתאמר אותם בשמי. כלומר, שאתה תאמר דברי תורה בשמי, שהם היו חידושים בשמי, שתאמר שגם אני הייתי רגיל לדרוש חידושים כאלה, כדי שתזכיר את שמי, כי באותו הזיכרון תהיינה שפתותיי דובבות בקבר, כמו שכתוב בשיר השירים, דובב שפתי ישנים. שאנחנו קוראים פה ספר מוסר, או כל ספר הלכה שצדיק כתב אותו, במפורש, אנחנו מצוטטים על שפתיים של אותו צדיק שנפטר מן העולם, וגורמים לו נחת רוח גדול מאוד. אנחנו קוראים חידוש בשמו, על שפתיים שלו משוטטות בקבר. כן? הוא מצטט את הדיבור הזה בקבר, זה דבר גדול. תראו מה רבי יצחק אומר, שתאמר שגם אני הייתי רגיל לדרוש חידושים כאלה כדי שתזכיר את שמי, כי באותו הזיכרון תהיינה שפתותיי דובבות בקבר, ואחת תזכה ליוסף פרי דאורייתא. ועוד מה הוא מבקש ממנו? עוד בקשה אני מבקש ממך רבי יהודה, שמה תעשה? ובקשה שנייה שתזכה את בני יוסף בתורה, לפי שעדיין לא יכולתי ללמוד עמו כראוי, ואם הבן עוסק בתורה נכתב כאילו אב עצמו חי ועוסק בתורה. זה ידוע, גם כתוב בגמרא, אברהם מזכה אב. וזה גם יש עניין גדול מאוד להתחתן, לרוץ על המצווה הזאת, שאדם משאיר פה ילדים בעולם, זוכה לבנים, והם
זוכים להיות ילדים בית תורה ועוסקים בתורה, אחרי שהוא הולך לבית עולמו, וילדיו עוסקים בתורה, נחשב לו כאילו הוא עדיין חי בעולם הזה. אוקיי? בגלל זה גם בראש השנה נפתחים ספרי מתים וספרי חיים. שואלים שאלה, למה ספרי מתים? הבנו ספרי חיים, מה יהיה איתם להציג? מה מתים? פותחים ספרי מתים, לראות מה השאירו בעולם, ומעלים אותם, דרגות. אם לטוב, אם לפיש, אם לטוב, אם לרע. כן? אדם השאיר פה ילדים שעוסקים בתורה, מעלים אותו מעלה. אדם השאיר פה ילדים שמחללים שבת, ואוכלים טרפות, והולכים עם נדרות ובלגן. אז הוא מקבל על זה בראש. תלוי מה אדם השאיר בעולם. אז אומר, בקשה שלישית, בחד, תתזי לקברי כל 7 ימים, ותבאה בעוצך עליי. בבקשה שלישית, מה אומר לו? שתלך לקברי כל יום מה7 ימים הראשונים, ותתפלל תפילתך עליי. רוצה לומר, תבקש רחמים עליי, שיקלו העונשים ממני, כי ב7 ימים הראשונים כמעט אין צדיק שלא יהיה נידון בדין חיבוט הקבר. אוקיי, דין חיבוט הקבר, אתם צריכים לדעת. אנחנו נמצאים בעולם העשייה. יש לנו הביע 4 עולמות, אצילות, בריאה, יצירה. עולם העשייה רובו רע, נתו טוב. זאת אומרת שיש הרבה קליפות בעולם הזה. ידוע שגם מלאכים ירדו לעולם הזה, וכל מלאך שיורד לעולם הזה, בשם הרב כהן הקדוש, אומר, אפילו מלאך ירד לעולם הזה לשליחות, שהוא חוזר למעלה, בגלל שהעולם הזה מוצלח עם הקליפות, הוא סובל בנהר דינור. אז גם העניין של חיבוט הקבר, כל יהודי, רבי יהודה פסאי מביא בספר חודש, שכל יהודי יש כנגדו קליפה, נלחם לו. אוקיי? אז אחרי 120 שנה, אדם עוזב את העולם הזה, יש עליו סוג של קליפה שהוא צריך לעשות, להוריד אותה ממנו. זה לא קשור למה שקרה איתו. ברור שאם הוא היה צדיק וסיגף את עצמו, אז הסיגוף הוא קטן, אבל אפילו באים נוגעים פה ויורד את הקליפה. אבל תלוי כל אחד והמעשה שלו גם, כן? אבל העניין של חיבוט הקבר זה סוג של תיאור, זה לא סוג של נשמה או משהו, כי העולם הזה מלא קליפות, יש לו הרבה ניסוף בעולם הזה, אז המלאכים מורידים את הקליפות האלה, אוקיי? ואומר לו, רבי יהודה, תתפלל אליי, תבוא אליי כל 7 ימים הראשונים, תתפלל אליי תפילתך עליי, תבקש עליי רחמים שיקילו העונשים ממני. כי ב7 ימים הראשונים כמעט אין צדיק שלא יהיה נידון בדין חיבוט הקבר. וידוע שיהודי שנפטר בליל שישי, כן, כאילו ערב שבת, לפני כניסת שבת, נכנס ישר לכניסת שבת אין קליפות, אז כל פעם אמרנו אותם ביום כללי בזה יום הרבה, כל הקליפות, כל הסדרה אחת, לא שולטים בעולם. אז בעצם היום הזה, שנכנס לקדושה הזאת, שזה עוד שבת, שזה קודש קודשים, שזה מעין עולם הבא, אז הוא לא צריך לעבור את דין חיבוט הקבר. כל מי שנקבר בערב שישי, לפני כניסת שבת, זכה להיכנס לערב שבת, לא עובר דין חיבוט הקבר. אמר נמשיך. שאל רבי יהודה מרבי יצחק, מנין לך? מאין אתה יודע שקרב יום מיתתך? שואל אותו, רבי יהודה, מה קרה רבי יצחק? מאיפה אתה יודע שקרב יום מיתתך? מה אתה לחוץ? אמר לרבי יצחק לרבי יהודה, ענה לו רבי יצחק, נשמתי סלקת מיני בכל ליליה, הנה נשמתי מסתלקת ממני בכל לילה. ולא ניר לי בחלמה כמעט הרב בקדמיתה, ואין חלומותיי מהירים ובהירים לי, כמו שהיה מקודם, ועוד. וכד אנא מצילנה ומצינה לשומע תפילה, ועוד כשאני מתפלל ומגיע לברכת שומע תפילה, אשגחנה בסולמה דילי בקוטלה. ולך אמין עליה, אני משגיח לראות את התלם שלי שהייתי רגיל לראותו בכותל, ואני רואה אותו. ואמינה הועיל דסולמה התעבר ולא התחווה, ואמרתי שהועיל. ותלם שלי נסתלק, זה לא נראה סימן שקרבה מיתתי, והטעם שבברכה זו שר הצלם מהאדם, לפי שברכה זו כולל את כל הבקשות של האדם. כשמגיעים לשומע תפילה, האדם יכול לבקש בתפילת 18, האדם מגיע לשומע תפילה, יכול לבקש כל מה שהוא רוצה. זה אומר שהוא הגיע לתפילה הזאת, הוא ראה שהצלם מסתלק ממנו, כן? ומה הוא אומר? לפי שברכה זו כולל את כל הבקשות של האדם, לכן מראים לו שכל בקשותיו אינן מתקבלות, כי כבר שר צלו ממנו וקרבה מיתתו. ואמר עוד, דעה כרוז ענפיק וכרית שהרי כרוז יותר ומחריד דכתיב אף פצלם יתהלך איש, שפירושו כל זימנה דצולמה דברנש לה יתעבר ממנו, כל זמן של צלמו של האדם אינו מסתלק ממנו, יתהלך איש, יתהלך אדם בעולם הזה, ורוחו התקיימה בגבה והרוחו, כן? גם רוחו מתקיימת בגופו, מתקיים בגופו. יתעבר צולמה דברנש ולה יתחווה, אבל כשמסתלק האדם מזה העולם,
אמר לרבי יהודה לרבי יצחק, ומאחר למכאן ראיה, הקציף, כי צל ימינו על הארץ, שפירושו, בראיית הצל תלויים ימי חיינו על הארץ. אמר לרבי יהודה לרבי יצחק, כל אילין מינין דעת באי אביתנה, כל אלו הדברים שאתה מבקש ממני אעשה לך. אמר רבי יהודה לרבי יצחק, בטח שאני אעשה כל מה שאתה מבקש, אבל באין אמינך, אבל דבר אחד אני מבקש ממך. מה? דבאו עלמא, תברר דוכתאי דבר שבעולם העליון, תברר ותבחר מקומי אצלך. רבי יהודה מבקש מרבי יצחק, שהם היו חבריו רבי שמעון בר יוחאי, קודש קודשים, תנאים קדושים, אבריה דרשב"י, הוא מבקש לו שאתה מגיע לעולם העליון, תברר לי ותבחר מקומי אצלך, תעשה לי מקום, אני רוצה שאחרי שנפטר מן העולם לבוא לאחר רבי יצחק, כי יש כוח ביד הצדיקים לבחור מקומם בגן עדן אצל חבריהם הדומים להם. אוקיי, כמעט דבין הבעיה עלמא, כמו שהיינו חברים יחד בזה העולם. בחר רבי יצחק ואמר לרבי יהודה, במתו מנך דלה תתפרש מנהי כל ימים יומי, אני מבקש ממך שלא תתפרד ממני כל אלו הימים עד הסתלקותי. אז הנה עכשיו תראו מה זה רבי שמעון בר יוחאי, קודש קודשים, זכותו תגן עלינו ועל כל עמו ישראל אמן. תראו מה זה. אז לגבי דרבי שמעון, אשכחו דאבה להם באורייתא, מה עשו רבי יהודה ורבי יצחק? הלכו לקודש הקודשים אור העולם, רבי שמעון בר יוחאי. הלכו לרבי שמעון מצאו שהיה עוסק בתורה, זקיף אלוהי רבי שמעון וחמה לרבי יצחק. נשא רבי שמעון את עיניו וראה את רבי יצחק וחמה למלאך המוות, וראית קמה ורקית קמה. תראו מה זה קודש קודשים, הרבי שמעון בר יוחאי ורואה את מלאך המוות, וראה את המלאך המוות שרץ לפניו ומרקד את פניו מחמת שמחתו שעוד מעט יימסר בידו. חשב שיכול לקחת את רבי יצחק. תראו מה עשה רבי שמעון בר יוחאי, מה אומר בכל הגוף. קם רבי שמעון אחיד בידי לרבי יצחק, קם רבי שמעון ואחז בידו של רבי יצחק, לפי שראה אותו מפחד. מה שרבי יצחק מפחד? כן? מה עשה? אמר, גוזר נעמד להגיע למעל יעול. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני גוזר שמי שרגיל להיכנס אליי ייכנס, ומה דלה רגיל למעל לא יעול, ומי שאינו רגיל להיכנס אליי לא ייכנס. עלו רבי יצחק ורבי יהודה, אז נכנסו רבי יצחק ורבי יהודה, שהם היו רגילים להיכנס לרבי שמעון. קציר מלאך המוות לבר, ובזו הגזירה קשר את מלאך המוות בחוץ שלא ייכנס פנימה. השגח רבי שמעון וחרבה, מה עשה? השגח רבי שמעון וחמה דאב כען לה מתי איתנה. מה קרה? ראה ברוח הקודש רבי שמעון בר יוחאי. השגיח רבי שמעון בר יוחאי וראה בראיית עין שכלו, אין שכלו, שעדיין לא הגיע זמנו של רבי יצחק להסתלק מן העולם. ועד תמניה שעד דיומה עבד זימנה, כי עד 8 שעות ביום היה זמן הסתלקותו. אוקיי? ותווה קמה רבי שמעון ועבר לאלה באורייתא, הושיבו רבי שמעון לפניו ועסק עמו בתורה. אמר רבי שמעון לרבי אלעזר ברך, תיז הפיתך ומה דתחמה לה תסתכל בידי, שב על ידי הפתח של הדלת, ואת מי שתראה לא תדבר עמו. למה? תראו חידוש גדול, תלמדו את זה לחיים. כי השטן, שהוא מלאך המוות, הוא מתהפך לכמה גוונים, לכן הזהירו שבאיזה דמות שיראה אותו לא ידבר עמו, כי הדיבור עם רשע המזיק נותן לו כוח שישלוט עליו להזיקו. למעל האחה, ואם ירצה להיכנס לכאן, או מה, דלה ליאון, תשביע אותו בשבועה שלא ייכנס. אמר רבי שמעון לרבי יצחק, שאל ממנו, חמית דיוקנא דאבור, יהיו מדע או לא? שואל אותו רבי שמעון בר יוחאי את רבי יצחק, תגיד לי, האם ראית את צורת אביך ביום הזה או לא? ואמר בעל המאמר, דעת נינן, בשעתה דרמה שתסתלק מעלמה, כי למדנו. בשעה שאדם מסתלק מן העולם, אבוי וקריבו, משתכרים תמן עם עמך המעלון, להסתמות דלון. ידוע שאדם בא להיפטר מן העולם, באים אליו הקרובים שהיו נפטרו מן העולם, הוא רואה אותם. כמו שהם היו בעולם הזה, הוא מזהה אותם, את הפנים שלהם, את הגוף שלהם, הכל. כן? אז שואל אותו רבי שמעון, את רבי יצחק, תגיד לי, אתה ראית את הדמות של אביך? כי למדנו, בשעה שאדם מסתלק מן העולם, אבוי וקריבו, משתכרים תמן עם עמך המעלון, להסתמות דלון, אביו וקרוביו נמצאים שם עמו, ורואה אותם, הוא מכיר אותם. וכל עיון דאבה מדורג הבאי, הוא והמועלמה, בדרגה אחת. וכל אותם הנשמות שהיה מדורו עמהם במדרגה אחת בעולם עליון בגן עדן. כולי הוא מתכנסה ומסתכחי עמה, כולם מתכנסים ונמצאים עמו, רוצה לומר שיוצאים לקראתו.
ואזלינים נשמתיה עד עתה לתשרה בעטרה. שהולכים ומלווים את נשמתו עד שתנוח במקומה הראוי לה. ועתה חוזר למה ששאל רבי שמעון לרבי יצחק, כמרה כבר את רוח אביו. ועל זה רבי יצחק אמר, עד כען לך אמינה, עד עתה לא ראיתי את רוח אבי. אתה, שהוא צריך לשאול עניין זה, שאם כבר היו באים קרוביו הצדיקים לקבל פניו, לא היה אפשר לעקבו ולעקבו מיד הצדיקים האלה. אבל אתה שעדיין לא באו הצדיקים לקבל פניו, היה יכול לעקוב מידם ולהצילו מיד מלאך המוות. שימו לב מה זה רבי שמעון בר יוחאי קודש. עתה אחי קם רבי שמעון ואמר, מראה דעת מה יסתמו דעה רבי יצחק לגבן, בתוך כך קם רבי שמעון ועמד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. ואמר ריבונו של עולם, רבי יצחק יהיה ניכר ונודע להיות אצלנו מהבאים בשערנו ולא מהבאים למעלה. כאילו רבי שמעון בר יוחאי גוזר, אומר לקדוש ברוך הוא, ומעינון 7 עינין דאחרו, כי הוא אחד מ7 חברים שיצאו מהעידרא קדישא, הנקראים 7 עיניים. אתם יודעים מי זה רבי יצחק? קודש קודשים. האחיד נבא ואבלי, מאחזתי בו ותן אותו לי שישאר עוד אצלנו בחיים. רבי שמעון מדבר עם בורא עולם, אומר לו ככה, בורא עולם, אני מבקש ממך שרבי יצחק יישאר איתי. למה? רבי יצחק הוא מ7 חברים שיצאו מהעידרא קדישא הנקראים 7 עיניים. האחיד נבא ואבלי, מאחזתי בו ותן אותו לי שישאר עוד אצלנו בחיים. שימו לב מה קרה, נפק קלה ואמר, יצא קול קרוס ואמר, קורסה ידי מראה, היינו השכינה שהיא כיסא לזעיר אנפין. אוקיי? קריבה בגדפו לרבי שמעון, שהיא תמיד קרובה בגנפי רבי שמעון. השכינה הקדושה לעולם לא עושה את רבי שמעון. אוקיי? היא ביטלה את הגזרה מרבי יצחק. לכן, אל ידחו, הרי רבי יצחק הוא נתון לך להישאר בחיים. ואמך תיתה ותמנע נטיו למשרה בקורסייך. מה אומר לו? ואמך תביאנו בזמן שתבוא ותיכנס בגן עדן לשרות בכיסא כבודך. זאת אומרת, אמרה לו השכינה הקדושה, יצא קול ואמר רבי שמעון בר יוחאי, רבי יצחק נשאר עמך עד שיגיע יום פטירתך, שאתה תצטרך לעלות לגן עדן, רבי יצחק בית. אוקיי? יש לו הבטחה לרבי יצחק, כל עוד רבי שמעון בר יוחאי חי, הוא יהיה חי. כן? אז אומר ככה, אמר רבי שמעון ודאי, כן תביאנו עמי בשעת פטירתי מן העולם. אז אחיך אמר רבי אלעזר דאבה, הצטליק מלאך המוות. תראו מה קרה, עד עכשיו, בתוך כך ראה רבי אלעזר שמלאך המוות הצטלק, ברח משם. ואמר המלאך המוות קופטרה דציפסה. קופטרה פירוש ניצוץ, ציפסה פירוש גחלת. ורוצה לומר, אין שום ניצוץ דין אפילו כניצוץ היוצא מן הגחלת. באתר זה רבי שמעון בן יוחאי שקיח, תראו למה שרבי שמעון בר יוחאי קודש קודשים, אין בכלל דין לעצמו, לא יכול להתקרב שום דין לעצמו. יכול לפתור את העולם מן הדין. במקום שרבי שמעון בר יוחאי נמצא, אמר רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, פרה זה בנו, בני, הוא לך ואחיד בי ברבי יצחק דאח אמינא דמצטייפי, תיכנס כאן לאכול לפנים, לאכול בו ברבי יצחק, כי אני רואה עליו שהוא מפחד. אמר רבי אלעזר ואחיד בן, נכנס רבי אלעזר ואכל ברבי יצחק ורבי שמעון האדר ענפי, ולאה באור הייתה, תגמור זה כוח התורה. ורבי שמעון בר יוחאי החזיר פניו ועסק בתורה. נא עם רבי יצחק וחמה לאבוי. ישן רבי יצחק וראה את אביו בחלום. מה קרה? אמר לברי, זקח הוא לקח בעלמת דין ובעלמת דעתי. אמר לו בני, אשרי חלקך בעולם הזה ובעולם הבא. אמר לברי, זקח הוא לקח בעלמת דין ובעלמת דעתי. אשרי חלקך בעולם הזה ובעולם הבא. דעה, מה אומר פה? דעה, בן תופי אילנה וחי תגיד, עדן אתה יתיב, את יתיב. כי בין העלים של עץ החיים, שבגן עדן אתה יושב. אומר אבא של רבי יצחק, בא אליו בחלום, שהוא כבר נפטר מן העולם, אומר לו, אשריך בני בעולם הזה ובעולם הבא, אתה יודע איזה חלק יש לך אתה בין העלים של עץ החיים, שבגן עדן אתה יושב. רוצה לומר שאתה נמנה בין תלמידי רבי שמעון, שהם כעלים לעץ החיים, שהוא רבי שמעון, ואמר דע, כי אילנה רבה ותקיף בטרין אלמין רבי שמעון בן יוחאי הוא. עץ גדול וחזק הוא רבי שמעון בבית עולמות, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, למעלה ולמטה. דהרו אחיד לך, בענפו יזקח ולקח פרי. תראה מה זה, האבא בא להאמן אותו בחלום הכי שמח בעולם. איזה קדוש אתה בני, אתה חברה, יש לך רבי שמעון בר יוחאי, אתה יודע מה זה? מה שהוא גוזר למטה ולמעלה. אתה יודע עם מי אתה נמצא?
שהרי הוא אחוז לך בענפיו ואין תחת כנפיו, לכן אשרי חלקך בי, או משבח אותו. אמר לרבי יצחק לאביו, אבא, ומה ענה הטעם שאל רבי יצחק את אביו? מה אני חשוב שם למעלה? אמר לאביו, אמר לו אבא. תלת יומין אבו דחפו ידרא דמשכבך. שימו לב, זה 3 ימים שהיו מקסים ומקשטים. חדר של מקום מנוחתך בגן עדן. ותגידו לך, כיוון פתיחה לענרה לך מ4 סטרין דעלמא. ותקנו לך חלונות פתוחים שהם צינורות השפע לקבל למקום ופתחה. להעיר לך מ4 רוחות העולם. דהיינו, נכנסת בואת תפארת מלכות, כן? זה חג תם, כן? זה מלכות. ואנא חמינא דוכתר וחדינה, אני ראיתי את מקומך ושמחתי. ואמינא זכך ולקח פרי, שאמרתי, אשרי חלקך בני. כבר דעת כהן ברך לזכה באורייתא. בלבד שמנך עדיין לא זכה ללמוד תורה כראוי, נכון? הוא ביקש מרבי יהודה שילמד את הבן שלו יוסף. והוא אמר שעוד לא הספקתי ללמד אותו תורה כמו שצריך. הוא אומר לו, שבנך עדיין לא זכה ללמוד תורה כראוי, לא? וזכות זו הייתה חסרה לך. ועשתה וזמיני למתגה בך תריסן צדיקה ידי חבריה. והראתה היו מוכנים לבוא אליך לקבל פניך י"ב צדיקים מן החברים. ועד יבין נפקה, ועד שהיינו יוצאים לקראתך, יתאר קלה בגלויהו על מין. תעורר קול כאוב שנשמע בכל העולמות. זמן חברים דקאי מנחה, מי הם אלו החברים העומדים כאן ומוכנים ללכת לקבל פני רבי יצחק. יתעטרו בגן עדן רבי שמעון, תקבלו עשרות והערות בזכותו של רבי שמעון, כאילו הייתם הולכים לקבל פני רבי יצחק. לפי שרבי שמעון, שאלתה שאיל והתייעל, שאל רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא שאלה שניתן לו. רבי יצחק לומר שישאר בחיים ובקשו ניתנה לו. טוב, פה זה כבר עוד. אז אנחנו נסתכל פה למאמר. אז אמרנו, תראו מה זה כוח של צדיק. רבי שמעון בר יוחאי קודש קודשים קורא בגן העליון ועל כל המושלמים. שהוא גוזר, כזה כמו הוא מקיים. למרות שכבר רבי יצחק לא ראה את הצלם שלו, ובאמת כתוב בעין רבא ובעין המקרא, שרבי שמעון בר יוחאי גילה אותם ביום פטירתו, שהוא קרא לרבי יצחק, שהם הולכו לעזוב את העולם. אז אשרנו, יהי רצון שיזכה ללמוד תורת לשמה, ללמוד זוהר, לקרב בגאולה של עם ישראל והחמש ורצון,